ברוכים הבאים להישרדות לאה גולדברג. אני מבינה שכבר כמעט 6 שנים מאחורינו במשחק, ואני חושב שכולם כבר הבינו שהישרדות זה לא רק משחק פיזי, אלא בראש ובראשונה משחק חברתי. אחרי כל כך הרבה זמן, אני מקווה שרכשתם חברים חדשים, ולא רק רכשתם, אלא גם למדתם עליהם, כי היום נבדוק ונגלה את האמת בחידון הטריוויה הגדול, ריכלת או הפנמת? אשאל אתכם מספר שאלות בקיאות על חבריכם לעיל, לאה גולדברג. במידה ותענו על רוב התשובות נכון, תשרדו את העונה השישית של הישרדות לאה גולדברג. בהצלחה לכולם. השורדים היו צריכים למצוא דרכים יצירתיות להעביר את הזמן. בין היתר עשו זה במשחקי הקובייה ההונגרית. מי הכי טוב בקובייה ההונגרית? רוב המשתתפים אנו פה איתי. בואו נראה. אבל השאלה הראשונה הייתה קצת פשוטה. עכשיו לשאלות טיפה יותר טריקיות. חלק מהשורדים שמעו טקטיקות בשפות שונות ומשונות. מי השורד שדיבר הכי הרבה שפות? שלום, החלפתי את המורה לאנגלית. היום אני אחליף את המורה ונלמד לספור עד 10 באנגלית ובעוד כל מיני שפות. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 8. 8. 9, 10. 9, 10. עכשיו ברוסית. תזיל בת רשת הרפיאץ. תזיל בת רשת הרפיאץ. 6, 7. 6, 7. מוסים דיוויזיס. עכשיו בעברית. 1-3-4 1-3-4 5-6-7 5-6-7 8-9-10 8-9-10 עכשיו בערבית וואחד נין תלתה וואחד נין תלתה 4 4 חמסה סיטה חמסה סיטה סבת תמניה תשעשע סבת תמניה תשעשע. אם אי פעם השורדים ירצו לחזור לאי, מי הכי טוב או טובה בתנאי שטח? לא נכונה. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings. רגע, איפה כל המים? השורדים גילו כישורים חדשים ומהלך שאותם באים. מי הזמר או הזמרת הכי טובים באים? התשובה פסולה. יאה!
האמת שחייבים קצת ליהנות ולרקוד. מי הילד הכי טוב בלימבו? בואו נראה. נוספת להעביר את הזמן. איש תלוי, אבל מי הכי טוב באיש תלוי? תשובה נכונה! הסעודים התנסו באכילה ובהכנה של מאכלי גומה. מי השף או השפית של הכיתה? בואו נראה. נכנס בי, אני רעבה מתה. גם אני, מי שבא שעבר לא הגעתי בשום פירוף. רעבים? הנה האוכל. האם הקבוצה תשרוד או לא תשרוד? מיד מחשבים תוצאות, פרסומות וחזר. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. רגע, איפה כל המים? זהו, נגמר המים. יופי שחזרתם אלינו, בדיוק מוסרים לי באוזנייה, תוצאות בידינו. שורדים, אתם מוכנים? אתם עברתם את העונה השישית של הישרדות לאה גולדברג.